תזכור, רונן צור והחבר'ה האלה פוגעים כשיטה, כדרך חיים, בכל הסמלים הקדושים לעם ישראל. הם עשו את זה עד 7 באוקטובר, והם עושים את זה אחרי המלחמה. אחד הסמלים הקדושים זה החטופים. זה החטופים, זה משהו קדוש, הוא מקודש, הוא קשור לתפילה, לתקווה של עם שלם, של עולם יהודי שלם. הם לוקחים את הדבר הגדול הזה והופכים אותו למשהו פוליטי. זה ממש לפגוע בקודשי ישראל, וזה הדרך שלהם, זה השיטה. אני מניח שבהמשך נדבר על השימוש בחללים. תדע מה, בוא נדבר עכשיו. איצקו, תראה לנו את האירוע שהיה בעיתוני בתי כנסת. אתם לא תאמינו, היה בבתי הכנסת, כן, של הציונות הדתית, בעיתונים שלהם, אז קנו פרסומות של, הנה, דנה בצלאל כתבה, שימו לב לקמפיין הזה שיופיע בסוף השבוע בבתי הכנסת בעלוני השבת הדתיים. אחים לנשק, טוב, אחים לנשק הכחישו שזה הם, לא יודע מי, תוקפים את החרדים שלא מתגייסים, בארגון נוסף פונים לציונות הדתית ומציינים את הנופלים הרבים במגזר. נראה שזיהו סנטימנט של כעס בציונות הדתית כלפי החרדים ומכוונים ישירות אליו, הפרד ומשול. תראה לנו את הכותרות. שמצד אחד הראו תיכון אימל פארב, 6 נופלים, מכינת בני דוד באלי, 17 נופלים, ישיבת ההסדר בירוחם, 9 נופלים. במקביל היו גם פרסומות של אחים לנשק, שוויון מוחלט. היא צדקה דנה, סליחה, בעניין הזה שוויון מוחלט, הקמפיין שלהם נגד החרדים היה של אחים לנשק, אבל אחים לנשק התנערו, או יותר נכון אמרו שהם לא עשו את המודעות האחרות. מכל מקום, איך שלא הופכים את זה, יש מישהו שכמו שאמרנו פה לא פעם, מנסה לחמם ולתדלק את האווירה בין הציונות הדתית לחרדים. בתוך כל האירוע הזה, תוך כדי מלחמה, לגרום לשנאה אחד בשני. זה האירוע. כן, בבקשה. השאלה, למה הם בחרו את הציונות הדתית? כי הם יודעים שבציונות הדתית יש ציבור שאנחנו רואים אותו עכשיו נלחם ונופל, שהוא באמת רוצה אחדות. פשוט, הם נגנו, הם יודעים איפה להגעת בנקודות הכי קשות והכי רכות. ואני קורא פה עכשיו, הנה, כחובש כיפה סרוגה, לאחי בציונות הדתית, שנלחמים עכשיו ונלחמו מקודם, אל תהיו תמימים. יש לכם דרך, תובילו את הדרך, תהיו חלק ממשהו הרבה יותר גדול, לא אנרכיסטים יובילו אתכם. יש חיבור נפלא, 300 אלף משפחות שמילואימניקים שחיו ביחד, את זה תדברו, לא עם אחים לנשק. כן, אין דבר בעולם הפרסום שאדם אוהב לקחת עליו יותר מקרדיט. קרדיט, בן אדם אוהב קרדיט. הוא הביא פרסומת שיצרה באז, יצרה רעש, הוא רוצה קרדיט על זה. אני עשיתי את זה. אני זה שהביא את הפרסומת המטומטם. ברור. עכשיו, אני אומר, תמיד תחשדו בפרסומת שעושה המון רעש ושום קרדיט אין עליה. אף אחד לא מוכן לקחת עליה בעלות. זה היה בפרסומות של ה... אני חושב שגם בבוזזים לא לקחו באמת קרדיט, אם אני לא טועה, ממשלת הבוזזים והמשתמטים. וגם עכשיו על הסיפור של אתה השם, גם לא לוקחים קרדיט. גם לא לוקחים קרדיט וגם על זה. עכשיו, בואו תשאלו אתכם למה אף אחד לא לוקח קרדיט. כי אם היה מגיע איזה גוף אמיתי מהציונות הדתית, שבאמת, אתה יודע, אוהבת מכינת אלי גם ביומיום, לא רק שזה משרת את המאבק שלו מול החרדים, הוא כנראה היה לוקח על זה קרדיט. הוא אומר, כן, אנחנו אלה שנלחמים, אנחנו רוצים שכולם. יש פה מישהו שמנסה להסיט. יש ביקורת אמיתית מתוך הציונות הדתית, והיא ביקורת של אנשים שאני מכיר אישית לוחמים, הכל בסדר. זה קמפיין שעושים עליכם סיבוב, ותמיד תזכרו, אם קמפיין מייצר רעש, הוא מצליח, ואף אחד לא אומר, זה אני עשיתי, סימן שמישהו משתמש בכם. אני רוצה לחולל שערון, כי פליישמן לא פה, ואני אפנה ישר לשטבון. אני חושבת שזה מכוון, העלונים הם בבתי הכנסת של הציונות הדתית, בגלל שלקחו את המגזר הזה לסיבוב גם בפעם הקודמת. יש איזו התמכרות לא בריאה לאחדות, ופירוש מאוד מוזר של אחדות אצל הציבור הזה, שהוא ציבור ממש ממש סבבה. אבל גם אני חושבת חלק מהעניין זה אולי תחושה שהם לא הגיעו לבולטות פוליטית, כמו שהם מגיע למגזר מאופי, מטבע האיכויות שלו, שהם באמת מעל הממוצע, שאני מסכימה על זה. ולקחו את המגזר הזה לסיבוב על ממשלת האחדות, שהם היו כל כך, כל כך גם איכותיים וגם שואפי אחדות וזה, שמרוב אחדות וזה, ובוז גם לעם. אז מה שהיה בציונות הדתית? אני לא שואלת, אני מאשימה. סבבה, מאשימה. כן. אז תאשימי כמו שצריך. אני מאשימה אתכם שההתמכרות לאחדות אצל... ככה אני עושה את זה בנימה הנכונה. ההתמכרות לאחדות אצל הציבור הדתי-לאומי גורמת לו לעשות כל מיני מעשים פזיזים. אני מסכים את הציבור הדתי-לאומי. כמו ממשלת ה... בנט לפיד. ישנה התפכחות מהסיפור, מהסיבוב האחרון שאמרת, והציפייה שלי שמחתים סמחתים במילואים ובסדיר ומגדים שיצאו, שהם יהיו הפנים האמיתיות שיודעים בדיוק איך להוביל תהליכים,
ולא כל ה... אני רק אזכיר שהציונות הדתית נטשה את בנט אחרי שהוא עשה את המהלך. זה לא שהוא המשיך לסגזג, הוא ושקד הביאו עוד עשרות אלפי קולות מהציונות הדתית, לא, כי את אומרת כאילו... אבל יש עכשיו כן נעירה ל... יהיה, אתם רואים בטוויטר. אבל עכשיו אולי... מה יש עכשיו? יש עכשיו, שנייה. אני רוצה להגיד... מה יש עכשיו? נעירה לבנט אמרת? יש, כן. אני רוצה לראות את זה. אני רוצה לראות את זה, ותן לי להגיד לך משהו, אימור שלי, אם תהיה נעירה לבנט, היא לא תהיה מכיוון הציונות הדתית. היא תהיה מכיוונים אחרים. אני חושב שמה שקורה עכשיו, יש עדיין בלבול. מה שירית אומרת הוא דבר נכון, וטוב שאנחנו שמים את זה פה על השולחן, כי הבלבול הזה נובע באמת מערכים אמיתיים, שתחושה שרוצים אחדות, ולחמו באמת, אנשים לחמו ביחד. אנחנו אומרים, רבק, לחמנו ביחד. אבל זה קורה גם בליכוד אבל. שעושים עליך סיבוב. אבל זה קורה גם בליכוד, שלחו מכתבים לנתניהו מתוך הליכוד, אנחנו לא נחתום על חוק הגיוס. הם מפרסמים מודעות של אחים לנשק בתוך העלונים. חבר'ה, המחאה לא חזרה, היא לא יכולה לחזור, זה מחאה מפעם, היא לא רלוונטית. יש עסקני מחאה שנשארו עם הרבה כסף. לא, אבל הסיפור עם החרדים הוא סיפור של עכשיו. כמו שמנסים לרכוב על המשפחות של החטופים, מנסים לרכוב על הציונות הדתית ש... ביטאה את הכאב שלה מהעובדה שהיא שולחת בנים והחרדים לא. כל דבר שהם יגעו בו יריח למרחוק, ולכן הציבור לא יבוא איתם, לא לרחובות ולא לצמתים ולא לחסימות ולא לכלום. עסקני המחאה יכולים להיות שם, אנשים רוצים אחדות, לא כי הם לחמו עד עכשיו באחדות יוני, כי הם לוחמים עכשיו באחדות, תודה. כי עכשיו הם עדיין בתוכה. אני ממשיך את מה שזימרי אמר, תקשיב, שאתה עושה קמפיין מודעות בעולם הפרסום, יש לך את העניין הזה של קהל היעד. אתה מסמן מי קהל היעד ואיך אתה מדבר עליו. רואים שיש פה לא רק אנשים שלא מוכנים לשים את הלוגו או לקחת קרדיט על הקמפיין, אלא הם גם לא מבינים את קהל היעד. קהל היעד של האנשים שיושבים בבתי הכנסת, ציונות דתית, לא רוצים לראות ספירה כמותית של הרוגים בתוך מודעה שנועדה להציס בינם לבין אחיהם, כי חלק מהאחים, אתה יודע, אחד יכול להיות חרדי, השני מהציונות הדתית, הם לא רוצים לראות את הדבר הזה, בטח ובטח לא בשבת בבית כנסת, ובשבת בבית כנסת הם מתפללים לשלום הלוחמים בזמן מלחמה, ואחר כך הם יפתרו את העניין של החרדים. קודם כל, זו הבחנה נכונה על ה... על ה... טוב, זמרי, לא צריך הסכמות ממני, ובטח לא בעניין פרסום, אבל על זה שהשלטים שמשקיעים בהם כל כך הרבה באיילון, הם בעילום שם. זה הם לדעו קצת מהחרדים. כל היעלון היום זה פצ'קווילים. עוד רגע יכתבו, המעוררים. אתה אפילו תחתמו, אבל פצ'קוויל זה מישהו עושה, הולך לבית דפוס בן אדם, שלם שקל וחצי. אבל פה זה חתיכת קמפיינים. עכשיו, הרב אליעזר שנוולד, שהוא ראש ישיבת הסדר, שהוקמה על שם אחיו שנפל, הוא אבא ללוחם, לגיבור ישראל שנפצע אנושות. זה מרדכי שנוולד, הבחור עם הכינור שנפצע כן, ונלחם. כן. והוא כותב, וזה פשוט טקסט מדהים, הלוואי ש... כאילו, לא כולם הבינו את זה, אני חושב, בציונות הדתית. אולי בזכות המודעות האלה עכשיו יבינו. אבל הוא כותב כך, ניסינו לברר מה זה השם הזה, משרתי מילואים הנושאים בנטל, כן? זה המעוררים, זה האלה שמתחזים שם. אז הוא אומר, זה קמפיין פוליטי, שנועד ליצור טריז וחיץ בין הציבור הדתי לחרדי, כדי להביא למשבר קואליציוני ולהפלת הממשלה. אז הוא אומר, אנחנו שואלים, כיצד תוך כדי מלחמה, כשאנחנו קוברים מדי שבוע את מתינו, הם מרשים לעצמם להשתמש בחוצפה ובציניות, בשכול ובנופלים הדתיים, לפלג ולסכסך, והכל לשם מטרות פוליטיות. אני מקווה שעכשיו יבינו את זה, כי לפני שבוע כותבים כן. בעיתונות הדתית-לאומית, כותבים מסוימים, לא כולם, היו בעצם חלק מהקמפיין הזה. אבל עכשיו, כשרואים שזה ממומן... אני חושב שזה גורם להתפכחות. גם מה שהיה בארץ נהדרת, שהיה, אתה יודע, מכה מתחת לחגורה, אז, ואתה יודע, בבדיקה קטנה אתה רואה, אגב, שכל הקאסט שם, שכל האנשים בקשת ובארץ נהדרת, לא היו בקרבי, הבנים שלהם לא בקרבי, הם ישנים טוב בלילה. יכול להיות שיש, כן? יכול להיות שיש שם בודדים שכן. לא, הם עצמם לא יטרידו את ההורים שלהם שתדפק הדלת באמצע הלילה, והם עצמם לא ישנים שילדיהם לא בקרבי. שוב, יכול להיות, אני אומר שיש לך באופן כללי, כל המיליה הזה לא. שבא בטענות לחרדים, תלו קורה מבין עיניכם. אבל ינון, בארץ נהדרת, הרי במשך שנים, למה מותר להם לעשות את זה? כי במשך שנים הרי הם היו בעד המכינת אלי, והם היו בעד מעלה אליהו. הם נסו את הציבור הזה על נס, ואמרו, הציונות הדתית, זה ציבור שאנחנו נעלל, ואנחנו נרד על הציבורים האחרים. כל הכבוד לו, הוא גם דתי וגם משרת. זה העניין. תשאלו את עצמכם תמיד, תגיד, מכינת אלי ומעלה אליהו, זה מקומות שהציבוריות הישראלית, התקשורת הישראלית, הם הדירו אותם? הם אמרו, תראו איזה נוער הם להזגיד? ברור, הם הדירו אותם. אני
בטוח שמי שפרסם את המודעות האלה, מעולם לא עסק בלהגיד כמה טובה מכינת אלי או כמה טובה מאחוריהו. האנשים האלה לא ישנים בלילה כשיש אחדות בעם ישראל. זה מדיר שינה מעיניהם. אתה אומר, הם לא ישנים בלילה. זה מה שהם מדירים. הם עושים הכל כדי לפגוע. וכל פעם זה סכסוך אחר. כל פעם, שבוע, פעם זה היה שבוע, שבוע. עכשיו זה כבר חצי שבוע. הרי לפני שתי דקות דיברנו על, על המתנחלים האלה שרוקדים המשיחיים בכנס של גוש קטיף. שכחתם? זה היה, אז עכשיו זה החרדים, ושבוע הבא זה שוקר. לא לדבר על הפרשנים שכותבים על המשיחיים בצבא, והצבא נהיה חרדלי, והצבא נהיה, ואתם רוצים את החרדים? זה לא יהיה לכם חרדלים, זה יהיה לכם לוחמה של חרדדים. צבאות השם. לגבי ארץ נהדרת, תבינו, זה האנשים, וזאת התוכנית, תוכנית דגל מוכשרת, כישרון, כסף וזה, שצעקו, לא יכולה להיות דיקטטורה, לא יכולה להיות דיקטטורה. תגיד לי, מי מהשחקנים והכותבים של ארץ נהדרת, על כל כמה הם, 20 שנה, אני לא יודע מה, פעם אמר בריאיון, סירבתי לעשות מערכון שדופק על דלת למשפחה שכולה. סירבתי עכשיו לשיר אל מלא רחמים ולעוות את ה... כל הדבר הזה של... אף אחד, כולם מתייצבים, יש מולי סגב, כולם אומרים אמן. לא, אני אומר, והם צועקים, לא יכולה להיות דיקטטורה. זאת הדיקטטורה. זה אלה שמדברים על אחדות המחשבה בפאנל של הפטריוטים. אני רק רוצה להציע למי שצופה בנו עכשיו, איזה נהיה ססמי לבדוק מה הכיוון. מי שלא מדבר עכשיו על ניצחון ואחדות המערכה, כנראה שעושה קמפיין. זה הכלל, זה הסיפור. אין שום דבר אחר. יפה, טוב.